מסיבות ישראליות הן בדיוק כמו מסיבות בריטיות, רק ללא בריטים. הכירו את רמי. הוא הולך להפיק את הנובמבר פסט בשמיני לחודש ה-11. מרסיאנו! אגיד לכולם להיות בשקט. להיות בשקט. יותר חזק! להיות בשקט. תודה מרסיאנו. ביזיון. בושה וחרפה. 20 שנה אני בעסקי המסיבות לא ראיתי כזה גועל נפש. האיחוד? איך אתם מעזים לתת לערבי להיכנס לכם לבר לעשות לכם פורפרה? ועוד ביום ירושלים? אשכים! למה אתם לא מסוגלים לשים דלק שיחזיק 90 דקות בגנרטורים? למה אני צריך לעצור הכל ולבוא באמצע תחרות לימבו עם מיס ראש מועצת תלמידים בדימוס הגברת נועם ברייר ולהמזיג לכם דלק לתוך הגנרטורים? מה המזגתי להם לתוך הגנרטורים, מרסיאנו? תנהג! מעניין לעניין ובעניין אחר לגמרי. יש לנו תופעה מגעילה ובזויה בקבוצה. אחד השחקנים הדליף את מה שהתחולל במסיבה הקודמת. מרסיאנו, הפיתה. וודקה ביוגרט. מדי כמה שבועות, בזמן שההורים הולכים לישון, מתעורר יער תל חדיד. מסיבות ענק נערכות בעומק השטח, עם די-ג'ים, ריקודים, חבר'ה וגם אלכוהול. וואלק, בתקופה שלי, בנוער של שמשון, לא היה שחקן שהעז להדליף. אני אפילו זוכר, פעם אחת, במסיבה, הגיע אלינו שוטר. מה הגיע אלינו למסיבה, מרסיאנו? שוטר. הוא בא אליי, אמר לי, אדוני, תנמיך פה את המוזיקה. מה הוא אמר לי, מרסיאנו? אדוני, תנמיך את המוזיקה. אני כמו ז'נטלמן, ניגשתי אליו, לחצתי לו את היד, אמרתי לו, סליחה אדוני השוטר, מה עשיתי, מרסיאנו? דפקת לו קרש בראש. אל תטריף אותי! אל תטריף את רבי! אל תבכה! הגיעו אליי שמועות שבשמיני ל-11 מתקיימת עוד מסיבה. לכן הבאתי לכם מפיק זר ברמה בינלאומית. 3 hours later. גדר. Addis Ababa. Burkaki el Mukacic, Takale Adan. Estagarje e Bukakic, Paris Saint-Germain, Monaco. ומונקו. Monaco. Estagarje, Burakek, Inz, Bangladesh, Badaba. חכה לי! גבירותיי ורבותיי, לא לשכוח 60 שקלים ליום חמישי. כמה? 60. 90? 60.